הנה, עברת את טבילת האש שלך, אדוני היושב-ראש. אני מברך אותך. תודה. וכפי שאמרתי, את נשיא המדינה ואת כל המכובדים שנמצאים כאן. תחילה אני רוצה לומר שאיבדנו חברת כנסת נפלאה, יוצאת דופן, מרינה סולודקין, שהיא הייתה אישה קשובה לרחשי הלב ולמצוקות של האזרח, גם של העלייה ממדינות חבר העמים, אבל של אזרחים בכלל. היה בה יושר מיוחד וישירות מיוחדת, ותמיד הייתה ממוקדת בעניין, ואני בטוח שכל חברי וחברותי כאן שהכירו אותה והוקירו אותה כמוני, הזדעזעו לשמוע על פטירתה בטרם עת. היא תחסר לנו, ואנחנו מייחלים שבבית המחוקקים שלנו יהיו עוד רבים רבים כמו מרינה סולודקין, זיכרונה לברכה. אדוני היושב-ראש, אני מבקש להודות מעומק ליבי לאזרחי ישראל על שהעניקו לי את הזכות הגדולה להנהיג את המדינה בפעם השלישית. ראש ממשלת ישראל נושא באחריות העליונה לגורלה של המדינה היהודית האחת והיחידה. קיומנו כאן איננו מובן מאליו, והנוכחות שלנו בארץ ישראל איננה מקרית. סבי הרב נתן מיליקובסקי, זיכרונו לברכה, היה יחד עם ז'בוטינסקי, עם ויצמן, עם ביאליק, אחד מצירי הקונגרס היהודי לפני יותר מ-100 שנה. והוא נתן ביטוי לקשר המיוחד הזה למולדתנו כשהוא הסביר את ההתנגדות שלו לתוכנית אוגנדה. הנה מה שהוא אמר: עם ישראל הקריב כל כך הרבה קורבנות למען ארץ ישראל, הגיר את דמו למענה במשך זמן רב כל כך, התפלל קרוב ל-2,000 שנה לשוב אליה, וקשר את תקוותיו הכמוסות ביותר בתחייתה, עד שההסכמה להקים לנו בית לאומי בארץ אחרת נראתה לנו כבגידה בכל הדורות הרבים של יהודים שנאבקו ומתו לשם חידוש עצמאותנו בארץ ישראל. סבי זכה לעלות לארץ ישראל ולנטוע בשורשים, והוא נקבר בהר הזיתים במקום שמשקיף על מושא חלומותינו. בנו, אבי בן ציון, זיכרונו לברכה, פעל למען כינון המדינה וזכה לראות בהקמתה. הוא איבד בהגנתה את היקר לו מכל, את אחי יוני. ואני, בנו, עומד כאן בפעם השלישית היום כראש ממשלת ישראל. סבי נתן וסבתי שרה, אבי בן ציון ואמי צילה, ואחי האהוב יוני, זיכרונם לברכה, הם נמצאים כאן עמי היום, יחד עם משפחתי האהובה, רעייתי שרה וילדיי, ונמצאים כאן גם היום, ויגיעו גם בהמשך, בני משפחותיכם הנרגשים. ועמנו ניצבים כאן היום שרשרת הדורות של העם היהודי, שבכוח חזונם ותפילתם הגשמנו יחד את שיבת ציון וקוממות עמנו. ואכן, בכוח החלום, החלום, הדמעות והדם שנספגו באדמתנו ואדמת הנכר, הקים העם היהודי את מדינת ישראל. מטרתנו העליונה
היא להבטיח את עתידו של העם היהודי על-ידי הבטחת עתידה של מדינת ישראל. אין עתיד לעם היהודי בלי מדינת ישראל. זה שורש הקיום שלנו. ועל כן, עם כניסתנו למשרדי הממשלה וגם למשרדים בכנסת, אנחנו מקבלים פיקדון יקר מכל מאזרחי ישראל. הם בעצם מפקידים בידינו את המדינה, ומצפים מאיתנו שאנחנו נעבירה לממשלה הבאה במצב טוב יותר ממה שקיבלנו. על כן אני מבקש, ידידיי, בהזדמנות הזאת להודות שוב לחברי הממשלה היוצאת. בארבע השנים האחרונות ניווטנו בהצלחה את ספינת המדינה מול שתי סערות כבירות, סערה כלכלית עולמית וסערה ביטחונית אזורית. שתי הסערות הללו, שכמותן לא ראינו כמעט 100 שנים, שתי הסערות הללו עדיין נמצאות בעיצומן. בארבע השנים הללו בנינו את גדר הביטחון שבלמה את המסתננים, הפסקנו את הירי היומיומי על ערי הדרום, הורדנו את האבטלה, שיפרנו את הישגי תלמידי ישראל, חיברנו את הפריפריה למרכז, החזרנו את גלעד שליט מהשבי, ועוד. ארבע שנים לאחר מכן אנחנו גאים שהממשלה החדשה מקבלת לפיקדון ישראל חזקה יותר, משכילה יותר, משגשגת יותר. עכשיו, חלק חשוב מהיכולת שלנו להתמודד בהצלחה עם האתגרים שניצבו בפנינו, עם רובם, לא עם כולם, חלק גדול מאוד מההצלחה הזאת היה כוח השותפות. שותפות ושיתוף פעולה שרווח בין שרי הממשלה וחברי הכנסת במהלך ארבע השנים הללו. אני מאמין שהממשלה החדשה יכולה להתנהל באותה רוח של שותפות, באותה רוח של שיתוף פעולה. אני מאמין, אני מקווה ואני מצפה לכך. אני מתחייב שהממשלה שלנו תפעל לשרת את כלל הציבור בישראל, לא רק חלקים ממנו, את כלל אזרחי ישראל, אלה שמיוצגים בקואליציה ואלה שמיוצגים באופוזיציה. אנחנו מייצגים את כולם. אני יכול להגיד לכם, ולא אגלה פה סוד מדינה, שמלאכת ההרכבה הייתה קשה. ידידי, אתה מחייך, אבל זה כמו קובייה הונגרית. הייתה דרושה הרבה תושייה ישראלית לסדר את הקובייה הזאת במקום. ואתם יודעים, משהו מוזר קורה. אתה לא תמיד יודע אם כל ריבוע נופל בדיוק במקום הנכון. אבל הדבר המופלא שקורה, ואני רואה את זה לאורך שנותיי בשירות הציבורי, זה כשאדם מסוים נכנס לתפקיד, הוא מגלה עולם ומלואו, הוא נשאב פנימה, הוא לומד אותו, והוא נדבק בהתלהבות לבצע, לחולל שינוי, הוא נדבק בתהליך היצירה והעשייה. ואני בטוח, אין לי שום ספק, שזה עומד לקרות בממשלתנו כפי שקרה בממשלה החולפת. יש פה צוות מנוסה בצד צוות רענן וצעיר, והשילוב הזה יכול לתת תמורות גדולות מאוד למדינת ישראל, תמורות שהעם מחכה להם, שינויים שהוא מייחל להם, וראשם כמובן להגדיל באופן דרמטי את ההשתתפות בנטל הלאומי, לפעול להפחית באופן דרמטי את מחירי יוקר המחיה, ובראש ובראשונה את מחירי הדירות, להגדיל את מלאי הדירות. אנחנו נפעל להתמודד עם כל הסוגיות הללו וגם אחרות
וחלקן הוזנחו זמן רב. יש לנו הזדמנות פז לטפל בהן, ושיתוף הפעולה הזה יכול לתת לנו את היכולת לתת מענה לתקוות של רבים רבים מאזרחי ישראל. אבל אני חייב להגיד לכם שכראש ממשלת ישראל אין לי את הפריבילגיה, אדוני, אתה תקפיד על עברית, אין לי את המותרות להזניח את הטיפול באתגרים החיצוניים עמם מתמודדת מדינת ישראל. כי שעה שאנחנו פועלים לשיפור החיים בישראל, אנחנו בראש ובראשונה חייבים להבטיח את קיום החיים במדינת ישראל. וזו הסיבה שהעדיפות הראשונה במעלה של הממשלה החדשה תהיה הגנה על ביטחון המדינה ואזרחיה. אינני מפריז שאני אומר שהאיומים הם גדולים מתמיד. ייתכן שהם גדולים ממה שהיו מאז הקמת המדינה, ואפילו מאז הפרקים הקשים שידענו בעשרות השנים הראשונות של עצמאותנו. אנחנו עומדים בפני איומים גדולים מאוד. איראן ממשיכה במירוץ שלה להשיג פצצה גרעינית, היא ממשיכה בהשארת האורניום לייצר פצצה. באום בספטמבר הצבתי קו אדום, איראן טרם חצתה אותו, אבל היא מתקרבת אליו. אסור לתת לה לחצות את הקו הזה. סוריה מתבקעת, ומקרבה פורצים החוצה כלי נשק מן הקטלניים ביותר עלי תבל, וארגוני הטרור עוטים עליהם כמו חיות טרף שעטות על פגר. ישראל תנקוט בכל הצעדים הדרושים כדי למנוע מאותם כלי נשק ליפול בידי ארגוני הטרור. לצד הסכנות מצד איראן וסוריה, מצד חיזבאללה וחמאס, הממשלה החדשה בישראל תפעל לקידום השלום והיציבות באזור. אנחנו מחויבים להסכמי השלום עם מצרים וירדן, אלה עוגני היציבות במזרח התיכון, וצריך לשמור עליהם מכל משמר. זאת המדיניות שלנו, זאת חייבת להיות גם המדיניות של שכנינו, ואני מאמין שכך יהיה בשנים הקרובות. הממשלה החדשה בישראל מושיטה את ידה לשלום עם שכנינו הפלסטינים. ישראל הוכיחה פעם אחר פעם שהיא מוכנה לפשרות בתמורה לשלום אמת, והמצב היום איננו שונה. מול שותף פלסטיני שמוכן לנהל משא ומתן בתום לב, ישראל תהיה מוכנה לפשרה היסטורית שתסיים את הסכסוך עם הפלסטינים אחת ולתמיד. זה לא יהיה קל, והדרישות לא יכולות לבוא רק מישראל. וכדי שזה יצליח, חייבות להיות דרישות הדדיות. גבירותיי ורבותיי, בעוד יומיים אני אקבל את פניו, יחד עמכם, של הנשיא אובמה בביקורו הראשון כנשיא בישראל. זאת תהיה הזדמנות עבורי והזדמנות עבור שרי הממשלה וחברי הכנסת להביע הכרת תודה לנשיא אובמה, הכרת תודה על העמקת השותפות הביטחונית, האסטרטגית והמודיעינית בין ארצות הברית וישראל בארבע השנים האחרונות, על המשך הסיוע האמריקני לישראל בהתמודדות עם צורכי ביטחון אדירים שיש לנו, וזה בשעה שארצות הברית ניצבת בפני קשיים כלכליים קשים מאוד, והערכה על התמיכה בכיפות ברזל, על ההגנה על ישראל באום ועל דברים רבים נוספים, לא כולם ניתן לפרט. מעל הכל, הביקור הזה יעניק לישראל את ההזדמנות להביע את הכרת תודתנו עמוקה לעם האמריקני ולעומד בראשו, לתת ביטוי לידידות הזאת בין שני עמנו, שהיא על פי בדיקות אובייקטיביות, כך אומרים לי אתמול,
בשיא של כל הזמנים. אין ישראלי שאיננו רוכש חיבה ואהדה לארצות-הברית, ויש הרבה מאוד אמריקנים שרואים בישראל את בעלת בריתה האיתנה, בין האיתנות ביותר של ארצות-הברית ברחבי העולם. אני מצפה לדון עם נשיא ארצות-הברית באתגרים הגדולים שניצבים בין שתי המדינות שלנו, ולעבוד יחד איתו בארבע השנים הבאות כדי לקדם את השלום והביטחון באזור. המזרח התיכון עובר היום תמורות היסטוריות. אמרתי שהתמורות הללו טומנות בחובן סכנות גדולות לישראל, אבל הן גם טומנות או מייצרות הזדמנויות מסוימות. ממשלת ישראל החדשה תידרש לגלות מספיק אומץ לב כדי להדוף את הסכנות הללו, ומספיק תבונה ותושייה כדי לנצל את ההזדמנויות. שעה שננווט את מדינת ישראל במים הסוערים שלפנינו, אני מבטיח לעם ישראל שלעולם לא נשכח את האחריות הכבדה המונחת על כתפינו, להגשים במלואם את חלומות אבותינו, להיות עם חופשי בארצנו, ולהבטיח את עתיד עמנו. אדוני, אני מבקש לקרוא עכשיו את חברי הממשלה לפי סדר השרים. בנימין נתניהו, ראש הממשלה, שר החוץ ושר ההסברה והתפוצות. יצחק אהרונוביץ', השר לביטחון פנים. אורי אורבך, השר לאזרחים ותיקים. גלעד ארדן, השר להגנת העורף ושר התקשורת. אורי אריאל, שר הבינוי והשיכון. נפתלי בנט, שר התעשייה, המסחר והתעסוקה. השר לשירותי דת, והשר המיועד להיות השר לענייני ירושלים והתפוצות. בבקשה, אדוני ימשיך. יעל גרמן, שרת הבריאות. משה יעלון, שר הביטחון. מאיר כהן, שר הרווחה והשירותים החברתיים. ישראל כץ, שר התחבורה, התשתיות הלאומיות והבטיחות בדרכים. ציפי לבני, שרת המשפטים. לימור לבנת, שרת התרבות והספורט. עוזי לנדאו, שר התיירות. סופה לנדבר, השרה לקליטת העלייה. יאיר לפיד, שר האוצר. גדעון סער, שר הפנים. שי פירון, שר החינוך. יעקב פרי, שר המדע והטכנולוגיה. עמיר פרץ, השר להגנת הסביבה. יובל שטייניץ, השר לנושאים אסטרטגיים ולענייני מודיעין, המופקד על יחסים בינלאומיים. סילבן שלום, שר האנרגיה והמים, השר לפיתוח הנגב והגליל, השר לשיתוף פעולה אזורי. ויאיר שמיר, שר החקלאות ופיתוח הכפר. תודה רבה, אדוני. אני מודה מאוד לחבר הכנסת בנימין נתניהו, ראש הממשלה.